בואי, נמצאת לנו דנה וייסבורד, מטפלת זוגית ומשפחתית. אתה נורא רציני בהתחשב בנושא. כי אני עושה דרמה, תכף תשמע, תכף תראה מה הנושא. ועורכת דין עירית רוזנבלום, מייסדת משפחה חדשה, מומחית בדיני משפחה. ואנחנו מדברים על איזשהו מחקר חדש, נכון? נכון. שאומר שאם בתחילת הזוגיות אתם מאוד פוצי מוצי, ומאוד דבק, ומאוד מגלים חיבה אחד בשנייה. כן, מאמי, מאמי, מאמי. מאמי, מאמי, קוש, קוש, פוש, פוש. אז הסיכוי שלכם להיפרד... עכשיו נזכר שהייתי עם זוג כזה עכשיו בחול קצת דרכו. בייבי, בייבי, בייבי. איך הרגשת? הרגשתי בייבי. הבייבי שלהם במקרה הזה. זה דין, דין, לא ממש לא. הסיכוי להיפרד עולה. ככל שאתם יותר פוצי מוצי, ככה הסיכוי שתיפרדו גובר. נכון. אז זה נראה לי קצת פשטני, גם אנחנו לא יודעים בדיוק מה... מהי ההתנהגות החיבתית הזאת. אל תעשי את המחקר. לא, אני להפך, להפך. אני רוצה לשחרר אותנו מהתוצאות המבהילות האלה, ולהפוך אותנו לאנשים קרים ומנוכרים. זה מחקר שהוא, לפחות הנתונים שיש לנו הם מעטים מדי ולא מדויקים בכלל. אנחנו, זה תלוי תרבות. אני בטוחה שהיפנים או הסינים שדיברנו עוד אותם, הם מגיבים קצת אחרת מהתרבויות המערביות או החמות כמו... אבל דנה, אני רוצה, בדקו, אני לא זוכרת את מספר הזוגות שבדקו, אבל בדקו כן זוגות מכל העולם. מה שכן השכל הישר או איזשהו היגיון רגשי אומר, שאולי זוג שהוא נורא עם הפגנות אהבה מוגזמות כאלה, מנסה לפצות דווקא על היעדר אינטימיות או להיעדר קשר, או מנסים להפריז בהחצנה של זה, כי משהו בפנים לא עובד. ואני גם לא מבין, אוקיי. כן, מה אתה אומר? אני חושבת שמה שמשמעותי להסתכל על זה... לא, אבל זה לא... תן לך קודם לענות. טוב. אני חושבת שמשמעותי להסתכל מי סוג האנשים, שהוא זה שמפגין כל כך הרבה חיבה בהתחלה, ואני חושבת שזה קשור לכמה דברים. דבר אחד, לביטחון עצמי. אנשים, ככל שביטחון עצמי גבוה יותר, הם יותר מוחזקים ולא צריכים כל הזמן את המגע הקטן הזה, כן? וגם זה קשור לפסיכולוגיה גנטית, אני קוראת לזה, לא רק אני קוראת לזה, אבל קוראים לזה פסיכולוגיה גנטית, וזה קשור למה אנשים רגילים ממשפחות המוצא שלהם. יש אנשים שרגילים מינקות ולאורך כל השנים להרבה גילויי חיבה. שאלה מעניינת לפעול... גילויי חיבה זה יותר שמות חיבה, כמו שאמרו קודם, שזה יותר מגע. שמות חיבה, פוצ'ימוצ'י, הרבה מגע, הרבה תשומת לב. יש את זה אגב אצל בעלי חיים, אתה יודע, תמיד שואלים אותי, אני נורא אוהבת פילים, זאת החיה האהובה עליי, ותמיד שואלים אותי, למה יש לזה הרבה סיבות? מה זה אומר? מה זה אומר? אז הנה אני אגיד לכם, אני אגיד לכם, א', זה חיה נורא קהילתית, נורא משפחתית, וב' ובראש העדר כמובן עומדת תמיד נקבה, שזה... רגע, זה בסעודיה, אני אגיד לך מה הסימבול של פיל. לא, בסעודיה דווקא לא, אבל רגע, לא, הדבר הכי חשוב, כי זה לא אהבתי אסוציאטיבית, יש לזה סיבה שאני אומרת, פילים נעים באדרים, והם כל הזמן מתחככים אחד בשני, זה מרגיע אותם, ואת צודקת, אני בטוחה שיש בני אדם כאלה, בניגוד ללהקות אחרות, לפילים יש את הכי הרבה מגע וחיכוך. נכון, ומגע הוא באמת משהו מאוד מבסט, וזוגות, כמו שאמרתי, גם עם ביטחון עצמי נמוך, זקוקים ליותר מגע, זה לא אומר שרק הם מאוד אוהבים, הם גם זקוקים לביטחון הזה שבהצמדות לבן הזוג. והדבר השני שאמרתי זה הפסיכולוגיה הגנטית, שמדברת על זה שמשהו עובר בירושה, שהוא לא רק גנטיקה פרופר של צבע עיניים וצבע אור וכדומה, אלא גם התנהגויות, וזה אפרופו גם מנבא גירושים. אני לא כל כך מבין את הקשר, למה זה מנבא גירושים? מנבא גירושים אולי גנטית, כמו שאמרתי, מההורים התגרשו והסבא וסבתא התגרשו, אז אתה אומר זה איזשהו משהו גנטי. אור חיים, תנאים, אבל הרבה פעמים גירושים זה, אתה לא מצא, הבת זוג שמצא, או שמשהו בזוגיות הלך לאיבוד, או שמראש הזוגיות לא התאימה, אבל בהתאהבות לא ידענו שזה... או שכל הדלק נשרש על ההתחלה, דני, יכול להיות שזה מה שזה. אני לא חושבת שזה קשור באמת למה שאמרת כרגע, או במידה מאוד מועטה, אלא רוב הדברים קשורים לאיזה גנטיקה פסיכולוגית של יכולת להתמודד עם קשיים. אבל איך זה קשור למחקר? מה שדני אומר שהוא לא מבין למה הפוצי מוצי שבהתחלה... לא מבין את הקשר. בסוף קשור לפרידה, כי לפי המחקר הזה מובהק, אני חושבת שבדקו מאות או אלפי זוגות בעולם כולו. איזה סוג אנשים, מה שלטעמי לא בדקו שהיה מעניין לבדוק, זה איזה סוג אנשים הם אלה שהם פוצי מוצי כל הזמן.
הם לקחו משהו שהוא לדעתי סימפטומטי וחיצוני ולא אמורטיני. אני לא אומרת שהמחקר לא רציני, אני אומרת שיש עוד אלמנטים מאוד משמעותיים שיכולים להשפיע על התוצאה הזאת, שאולי שווה לבדוק אותם, אולי מישהו יתקפה. אז אם זה לא זה, אז מהו הגורם מספר אחד? למה מתגרשים? טוב, זה לא, אלה יש לנו פה 30 שניות, אבל זו שאלה ענקית, אבל... לא מספיק נהנים ביחד. זה הכי פשוט בעולם. לא, אבל כן הרגלים, אני חושב דוגמה מהבית, זה דבר חשוב. לא, יש פערים גילאיים, פערים תרבותיים, אי הבנה ראשיתית, זאת אומרת, מלכתחילה, בתור מי שראתה באמת קצת הרבה אנשים... אולי נמציא אפליקציה שמראש נדע אם זה הולך להיות לגירושים או לא. אתה רוצה להרוס לנו את כל המחיים? עמד... ואני מביא לך תונות צ'ק, אני מביא צ'ק פתוח, רק אם הם שנה ביחד. אז אתה, כן, פורר? תחשוב שאתה זוכר שבתחילת התוכנית עשינו מד שמודד כמה את מניקה את החלב, תחשוב בנשיקה כמה משהו מודדים. אבל אנחנו לא דיבר, מידת הרצינות שאנשים נכנסים לעניין האחראי הזה של גירושים, שאחר כך במהלך החיים תומן המון מוקשים. הלחץ הכלכלי, הלחץ החברתי, וילדים כמובן, שזה... אבל עבר נושא עכשיו גם כמו... זה נושא מעניין. זה נושא מאוד ארוך, ואפשר לדבר הרבה, אבל... צריך להיכנס לעניין הזה בצינות, וצריך לעשות אותו שלא בכפייה. לא בכפייה, זה ברור. אוקיי, זה נושא שאפשר לפתח אותו להמון כיוונים. נושא קשה. יכול להיות קשה, יכול להיות לא. פרסומות, פרסומות, אחר כך מבזק, ואז שמונה, ומגוון נושאים. ואנחנו בשידור חי בפייסבוק כל הזמן, בוקר אור.